קרניבורים יקרים, מה העניינים? אנחנו כאן בירושלים, שוק מחנה יהודה, הימים, ימי קורונה, אין מה לעשות, נתמודד עם זה. הרבה מאוד עסקים אהובים עלינו, פתוחים ועושים שירותי משלוחים וטייקאווי. בואו נראה אחד מהם. אז אנחנו כאן בארייס מחנה יהודה, בלב הגריפס, שוק מחנה יהודה, איזה כיף. ארייס כבד אבאז, ספיישל שלהם. פיתה קראנצ'י, בשר רע, כבד אבאז, פילוק מושלם. אנחנו כאן ב... ארייס מחנה יהודה, הגריפס 115, משלוחים וטייקאווי. תבואו לפה, תחכו 3-4 דקות, יצא לכם מישהו, ישרת אתכם כמו שצריך. יש גם בתל אביב, ובקרוב בפתח תקווה. שווה לכם. אימא'לה.